avuta eta se ne mai moto nim me mi be italian so facciamo se io be italian se io sta me leno me sicilia mhm sicilia ma io כל אחד יש לה 10-12 ילדים. ואני, בגלל שהם הרבה ילדים, צריכים הרבה בגדים והרבה לאכול, הכל. כשהיו אצלנו, הם היו מאוד מבסוטים. אני לא זוכרת הרבה את האיטלקים. אבל דודה שלי שמספרת לאנשים מה שהיה לנו שם, אז אני זוכרת. היא אומרת, סניורה לאודני. היה לה איזה 12 ילדים, היא אומרת, הייתה מסבנת את כולם, שמו אותם בשורה, ועם הצינור הייתה להם שוטפת. שוטפת אותם. אז מה קרה כשהאיטלקים נכנסו? מה? מה קרה כשהאיטלקים ניצחו שם ונכנסו? אנחנו היינו בג'אדו, שלא היה לנו לאכול. רגע, לפני ג'אדו. הייתה מלחמה בין האיטלקים לאנגלים? לא הייתה, מלחמה ישנה כל הזמן. זאת אומרת, יש שבועיים שהאנגלים כובשים את המקום, ואחר כך עוד פעם כובשים הגרמנים. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וכל פעם שהאנגלים היו כובשים, לנו היה טוב. ובזמן שהגרמנים היו והאיטלקים, לא היה לנו טוב. ובאיזה שלב לקחו אתכם לג'אדו? מתי לקחו אתכם לג'אדו? תספרי לי איך לקחו אתכם, מה קרה בדיוק? שנת 55, אולי אני... לא, 45. 45? לא, יותר מאוחר. לא, 45 המלחמה נגמרה, אז אולי אפילו לפני. אבל... אז, כשהמלחמה נגמרה, אנחנו קיבלנו מהאנגלים מנות. אני הייתי ילדה והייתה תחרות ריצה וקיבלתי לפתן, כי אני ניסחתי בריצה. אז את יכולה, את זוכרת מה קרה? את היית בבית ובאו לקחת אתכם לג'אדו? ג'אדו. תספרי לי מה את זוכרת. וג'אדו, את יודעת, זה לא היה בית. אבל רגע, חכי, לפני שהגעת לג'אדו, מישהו בא דפק בדלת ואמר בואו? או... כן, באו עם מסעית. לא כיסא, אין כיסא במסעית, על בטן המסעית. כולם נכנסו אחד על השני, וסבא שלי התחיל לריב עם מישהו שדחף אותי שתית. קטנה הייתי, הייתי עושה ונסה איתי גם והגרנו לבנגזי, לקחו את החזרה. אז לקחו אתכם מהכפר לבנגזי? אין שם כפר, יש שם הרים. ובערים האלה היו חדרים, כמו חדר כזה, יותר לשם, וארוך, ארוך, ארוך. ויש פה מיטות וכאן מיטות, אבל אין הרבה שטח. גרו משפחה פה ומשפחה מול, משפחות קשורות, אבל אין, המחיצה הייתה מסדין או מסמיכה. ולא היה... שם חוץ מכיסא, או שתי כיסאות אולי, וכריות, כרית לשכב עליה. ולא כלום, לא היה לא ארון ולא שולחן ולא כלום. והיינו מקבלים מנות, חצי לחמניה קטנה, ויש בה מלא לכלוך. סערות, וכל היום הלחמניה הזאת. אתה רוצה תאכלי, לא רוצה תאכלי. כשהולך הביתה, לוקח אחד
נותנים לו. זה השכר שלו. בשתיים בלילה הוא מתעורר, שאני זוכר. הייתי קטנה, הייתי אולי בת ארבע. אפילו לא אני חושבת. היה קם. אסור להדליק אור, אסור לשום דבר, מה שמה, כלום. בטח אמא שלך סיפורה לך. אמא שלי לא הייתה בג'אדו. מה, לא? לא. מבנגזי לקחו. אבל היא הייתה, איפה הייתה? הייתה בעיר שלה, בחומס. אה. לא, אנחנו לקחו אותנו, את כולנו, במסעית. המיסו אותנו אחד על השני על ג'אדו. ואפשר היה לצאת, לעבוד, או שהוא היה צריך להתגנב? להתגנב, כן. יש גדר, מה זה, כתב לי, ושומרים. אמא שלי הייתה בהיריון, והיא הצליחה לעבור, קנתה איזה, לא יודעת, בקבוק שמן, אני חושבת, או משהו, שמו אותה בצוהר. יש שומרים בכניסה. אז אם מישהו לא עשה משהו... מי שנפל מתחת לגדר, הצליח, מי שלא תפסימו. ואם מישהו... ואיך הם היו מענישים אם עשיתם משהו שהם לא רצו שתעשו? אסור לך. ונגיד אם עשית? בצוהר. לבית סוהר? כן, גם ככה זה בית סוהר. הם ירביצו לכם? יש, בית סוהר וגם עונש. אז מה, איזה אנשים? לספק מה היה. הם גדולים. לא כמו לי, אני הייתי ילדה קטנה. הרבה לא יכולה להזכר. רק מעצמי. ומה עשו שם במחנה? קמים בבוקר, מה עושים? עובדים. עובדים, נתנו להם עבודת אדמה, אני יודעת את זה עבודות. אז הם לא עבדו בשביל... אבל כל יום היו מתים, כל יום. סבא וסבתא שלי מתו שמה. הבת קטנה האחות שלי הייתה על הכרית, על הכיסא, תינוקת. לא יודעת בת כמה, אני לא זוכרת. היא הייתה, אמא שלי הלכה לעשות בחדר של הברזים. יש חדר של ברזים. היא באה, לא מצאה אותה. תראי לי, אמרה לי לכת את אחותך. הלכתי, אמרתי, שמעת אותה בחר, אבל איננה. אני אומרת, היא באה לחפש אותה, היא לא מוצאת אותה. אמרתי לך, שסמיכות, סדינים מבדילים, הלכה עצוב ה... קראו לזה. שכחת את כל החדר הזה ששמו אותנו. זה חדר, זה כמו רכבת. יש סמיכות, סמיכות, סמיכות מבדילים בין המשפחות. אני אומרת לה, אני שומעת אותה בוכה, אני לא רואה אותה. אני הולכת לסוף הזה, לפי זה של הבכי, אני מוצאת אותה ברצפה, לקחתי אותה, היא לא מפסיקה לבכות. אמא שלי מניקה אותה, היא לא רוצה לנהוג. אז היא לא רוצה לשתוק. אחר כך, ואבא שלי מוציא את הרחיים, הוא לקח אבנים, עשה מזה רחיים, לטחון את הצהרה שהוא הרוויח במקום הזה, ואחר כך מנפה את זה, והכל עושה לבד. אז, אבל זה רק אחרי שתיים בלילה, שלא ירדו, ירו. את זוכרת שהיית רעבה? זוכרת, היו לך ימים שלא היה לך אוכל? מה? היו ימים שלא היה לך אוכל? היו ימים כל הזמן כמעט. שאני אמרתי לי, אמא, אמא, אני רוצה משהו קטן, אני רעבה. היא אומרת, מותי, תשתי מים, זה עבר לך. את זוכרת את השחרור מג'אדו? ועוד איך. תספרי לי. זה כבר היה רשמי. לא לברוח ולא שום דבר. הגיע התור שלנו, אנחנו הולכים. כן, זה היה בסדר גמור. הייתה התרגשות? ודאי שהיה, הייתה שמחה.
תמיד, גם כשהיינו בבנגזי, כשהאיטלקים היו והגרמנים, היה לנו לא טוב. וכשבאו אנגלים היינו מתרגשים. לטובה. היה לנו מה לאכול. היו לנו קונסרבים, היה לנו הרבה. והאיטלקים התנכלו לכם? כי אתם אהבתם את האנגלית? האיטלקים... היה מלך שקראו לו ויטוריו אמנואלה טרצו. ועם ויקטור אמנואל השלישי. ככה את הגרום של זה. והוא... שמו את הגברים הצעירים, רק הצעירים. ורצו להרוג אותם. והוא שמע את זה, שלח מברק לא לגעת ביהודים האלה, אנחנו ניצלנו מהם. הם באמת ניצלו בזכותנו. בגלל שהם באו וקיבלו עבודה ומזון והכל. אז המלך נתן פקודה לא לגעת. דוד שלי, אח של אמא, בחור צעיר, איפה הכנסנו אותו? מתוך מזרון. תראו את המזרונים מקש שהיו, זה היה. לתוך מזרון הכנסו את הזאת. זה אני זוכרת בתור ילדה. אוקיי, ואחרי השחרור חזרתם הביתה? כמה טוב היה. כמה טוב. אני אגיד לך, ערבים היו נהדרים. הערבי, הזכרנו אצלו. בית עם שלושה חדרים, אבל בכל חדר היה עוד חדרון במטבח מהרחוב הזה, הרחוב הזה והמרינה, זה רחוב הים. זה הרחוב ויש עוד רחוב. לבית שלנו היה מרפסת ברחוב הזה, ויש לנו גם בצד השני יציאה מהמטבח. בית נהדר היה. אז היה לכם טוב? היה לנו טוב. אז מה גרם? שכנים, ערבים היו לנו והם היו מצוינים. אמנם מבקשים קצת משהו, את יודעת, שכנים, שכנים טובים. אבל לא היה מאיתנו שום דבר. אז למה החלטתם לעלות לארץ? למה החלטתם לעלות לארץ? אני רציתי. אני למדתי עברית, מה אני צריכה שם? אבל היו לי חברות ערביות, היה לי רחוב שכתוב על השם שלו, שערה בודלל, רחוב בודלל, זה היה על השם של השכן, הוא היה גר. והיה רחוב, קראו לי סידי, שערה סידי סעיד. והיה רחוב של הדוד שלי, היו לו רחוב גזיר, וזה גזיר וזה, גם כן מישהו ערבי. אז את רצית לעלות לארץ? אם אני אחזור, אני אדע את הדרכם חזרה. בגלל העבודה של הבריגדה? בגלל שהם לימדו אתכם עברית, ובגלל זה רצית לעלות לארץ? רציתי לעלות לארץ כל הזמן. גם הלימודים שלמדתי עברית, וגם הם היו נבלות, השכנים. זאת אומרת שאנחנו גרים איתם. אבל רואים אותי בחורה בת 15 מתחילה להתפתח, וזה אז מדברים בכל רם. ואני פוחדת, אז אני רואה את לוקחת ילדה של השכנים הערבייה. היא הולכת מלוכלך ואומרת, תבואי רשע, תבואי איתי. למה? אבא, סבא, אומר לי, תקני לי חתיכה חלווה או משהו לחיי האוכל. אז אני ללכת עד השוק, שם הייתי פוחדת, הייתי לכם. אז הרביעה שהוא גאה נפש לשבת על ידה, אבל זאת אומרת, לא ניקח אותה, הייתי זעת, והייתי נותנת לה משהו. אוקיי. אז למה? כי רצו להתחיל איתך. כי הסוחרים רצו להתחיל איתם. והיו, הבת
הבת של הרב, של בן גרתי, הרבה רבנים. אז הוא היה רב, היה לו בן ובת. הבן היה מורה אצלנו בבית ספר. אבל והבת צעירה נטיפפיה. הם כבר הפיצו שרוצים ל... מה הם עושים? אנחנו צפים בת. גם אנחנו עושים לראש מה. את יודעת מה, כחול כזה בעל, עושים את זה ישר בעל, אומרים שאי אפשר למחוק את זה. מי, מי? המוסלמים או ה... הם עושים הערבים של המקום. אז ערבים היו חוטפים מי... כל הזמן לקחו בנות. אז אני קצת פחדתי. והגרמנים, הגרמנים גם אנסו בנות? הגרמנים, הם רוצים רק לשתות. הם משתכרים והופכים את העולם, את יודעת שקורה מה הוא עושה. אז באיזה שנה עלית לארץ? 50. עם כל המשפחה? סבא וסבתא. ההורים שלי לא. איפה הם נשארו שם? ולחי כבר. אוקיי. את היית הילדה של סבא. את הילדה של סבא. כן, סבא וסבתא. איזה יופי. ואת שמחה שעלית לארץ? מה? את שמחה שבאת לארץ? איזה שאלה. זה החלום שלי. היה לך טוב פה? החלום מתגשם? כן, בוודאי. בצורה חיובית. מה? לפעמים אנשים רוצים משהו, ואז זה קורה, וזה לא מה שהם ציפו. לא, לא, זה לא התהלך דבר. אני... אמרתי, בכל מצב אני אחיה פה. אני הייתי ילדה עד שלמדתי, והיה לי ראש. תדעי לה שיכולתי להיות אח למורה. ולא רציתי, אמרתי לא. אני הבטחתי לסבא וסבתא שאני אקיים שכר דירה ואוכל והכל. אני, רק אני. אז יצאת לעבוד? יצאתי לעבוד, כל עבודה עבדתי. בחקלאות, במשק בית, ומה שידעתי, אין לי בעיה, טיפול בילדים. טיפול בילדים, אני בעצמי ילדה. וישנתי, ובאה, האמא רואה, התינוק הער, ואני ישנת. יש לי עצמה הבאת לי. אז לא למדת פה בארץ? לא. ויש לי הרבה חברות מהכיתה שלי שכן, לימדו. ומה שם... פה בישראל הם לימדו. ומה השם משפחה המקורי שלך? המקורי שלי פריג'. את קרובה של הרב פריג'? אבא שלי פריג', סבא שלי רק כך. ואת קרובה של... ובא לי טיטו. אז את בעלך פגשת פה? כן. הם היו ותיקים בארץ. וסבתא שלי, אח שלה, אח של סבתא שלי, טוב, הזמינו אותנו, אבל היו עוד עולים, באו הרבה עולים ש... מהמשפחה. וחמותי אומרת עולה, מתי שלא רחיים, והזמן היה צנע. את יודעת מה זה צנע? את יודעת מה שזה צנע? צנע זה מגלו לך מנות קצובות. אין יותר מזה. את רוצה בשוק שחור, צריכה לשלם. יש עוד משהו שאת רוצה להגיד לי? לספר לי? אני חושבת שהרבה זיכרון אין לי, אבל יש לי. לפעמים עולה איזה משהו שאת היית ו... שקרה, כן. תודה רבה לך, תודה ששיתפת אותנו, תודה ששיתפת אותנו. תודה, היה נעים לפגוש אותך. Thank you. Okay. Yeah.